העץ של אדם, כתבה ריקי זקן. יצאה לה קרן שמש, ויצא לו אדם אל היער, עם כף ומאדר, ונטע קטן, אשר מצא בחצר. צעד אדם עם קרן שמש ושיר בלב, צעד אדם אל היער שהוא כה אוהב. הגיע אדם ליער, וביער העצים נעימים, מסבירים לו פנים. היער חוגג עם צליל וצבע, כל היער מקושט, ושקדיות מציצות מבשרות את ט"ו בשבט. אדם קורע ברך אל האדמה, קטן מול העצים, גבוהי הקומה, חופר עם הכף גומה. מאדר פה ושם ואומר לנטע, בשנה הבאה תהיה כמותם, גבירתם רם קומה, כמו העצים כולם. הוא בא לנטוע עץ ביער, שיצחק וישיר, עם כל עצי הכפר ועם עצי העיר. הוא בא לנטוע עץ אחד, להיות עץ מיוחד. בין העצים כולם יהיה זה העץ רק שלו, ואדם יהיה שם תמיד בשבילו, והוא בשביל אדם. הוא בא לנטוע עץ אחד בין העצים כולם, והוא של העץ, והעץ של אדם. אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה רואה אני אורן המוכן אל רעם וברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. כי תבוא הסופה ויעופו העלים השוטים, תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו. כי תבוא רוח עד סופה, פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש.
כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן. כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן. כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו. כל עלי יפה מקודמו. יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה, אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום, לחשוב על הרעם והברק. ביקשה הרוח מאורן, תהיה חזק. עצינה בגינה, כתבה ריקי זקן. ירדה עצינה אל הגינה, יפה ועדינה. ספסלים לחים מגשם, ספסלים בודדים מביטים על הדשא, אשר טיפות גשם מנצנצות בחדוותו הירוקה. ספסלים שותקים בגינה ריקה. ירדה הצינה אל הגינה ומעט החשיכה את הספסלים, והעננים למעלה גדולים, הסתתרו הכלבים וחתולים. כי הגשם בגינה, כי ירדה הצינה, בטיפותיה מנגינה. סיימה הנמלה את המלה, נחלה החרוצה במחילה. חילזון וצב שרים לה, מנעימים את זמנה. כי ירדה הצינה אל הגינה. את הקרוסלה מסובבת רק רוח, ומן העץ נושרים מצטרובל וגם תפוח. בילד מביט וחושב לעצמו, מתי תבוא שמש לחמם את חותמו? טיפות גשם מכות על חלון, ברק ורעם לא נותנים לישון. טיפות גשם מסתירות את הגינה. וילד מזמין את כולם לחגוג את העונה. לגלות את החורף, כתבה ריקי זקן. באתי אל החורף לגלות את הגשם, והוא קר. יורד לו בקצב, משכיח את העצב, הוא שר, מביא צלילים, ממלא את השלולית. באתי אל החורף אל ענן, גיליתי שלולית ליד הגן, ושבלולים מביטים בי מכל עבר. שלום שבלולים, אני אומר. והם קוראים לי, בוא חבר, בוא מהר, פן הגשם ייגמר. יצאו שבלולים לשבת על הגדר. באתי אל החורף לשבת קרוב ליד השבלולים,
גיליתי נחליאלי קטן צחור, ולא סינר שחור, ויופי של מקור. ואוהבו את הקור, עלי שלכת וענן אפור. באתי לחורף, חלף לו הסתיו, חב את שירי לחציו, אשר הגשם העיף ניצניו. חלף הסתיו, ובאתי אל החורף, לגלות סודותיו. אור ברק חזק, רועש רם אחריו. באתי אל החורף, והעץ ערום עכשיו. עלי שלכת, יבשים עפים, עלי שלכת, בגשם, משתפים. באתי אל שמיים אפורים, ראיתי שנדדו הציפורים, אל שמיים אחרים. השמש נסעה רחוק, והרוח באה לשרוק, וענן אפור מתוק, נושא אותי אל החורף, אל אר מושלג רחוק. באתי אל שמיים אפורים, אל שמיים אחרים, משלג לבנות כדורים, מתוך עננה כמו נע, ריח פסגה לבנה. השלג לבן והאף שלי אדום, כפו ויבש, ואני גולש וגולש, עם מעיל וכפפות וצעיף על העורף, מחליק אל החורף. באתי לחורף לראות האם הוא מחייך, לבדוק שהוא שמח לפני שהוא חולף. באתי אל החורף לגלות איך הכל קרה, לגלות את השקט שאחרי הסערה. לגלות את הגשם יורד לו בקצב, משכיח את העצב. באתי לגלות את החורף לפני שהוא חולף. אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, ואין דאחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור
נותרה מאחור. כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו, מהר, בלי לעצור. אולי היא ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית, שיר על אהבה חורפית.